הבאים אלינו לכיכר הבימה, ערב טוב לסמדר שמואלי. ערב טוב. הייתה בשמאל ועברה לימין, נכון. וערב טוב לבן דרור ימיני, היה בימין, עבר לשמאל. השמאל לא מקבל אותי, אתה יודע. לא, לא מקבלים אותך. לא. יש פה כל כך הרבה אנשים חסרי בית. קודם כל נציין שהיום זה יום ה-37, הילולה של רבי ישראל אבוחצירא, ונגיד שהשמיים עכשיו, יש פה מטר, אז נגיד כרגיל שהשמיים בוכים לזכרו, ערב טוב סמדר, מה עשה לך את היום הזה לפני שנתחיל, אנחנו עם סדרת הציוצים? סוף השבוע, ראיון נחמד של עופר שלח, הפעם באמת ראיון, ולא כתבת ג' יפית כמו שגדעון סער מקבל. כתבה רצינית עם שאלות אמיתיות. ושם הוא אומר משפט מאוד מעניין, הוא אומר על יאיר לפיד, חברו, שהוא כבר לא כל כך חבר, אומר עליו, הוא מתנהג במפלגה כאילו זה צעצוע של אבא שלו, ואני שואלת אותך, לא כולם מתנהגים ככה? מקימים לעצמם מפלגות צעצוע כאלה? זה די מדהים האמת. שאופר שלח הוא בחור די רציני, אבל זה ברור שהוא לא ייכנס לא מובן לי. ערב טוב בן דרור ימיני שוב. ערב טוב. מה משכתם לך ערב? אני מקשיב, עכשיו מה שאני הולך לומר עכשיו יהיה משהו שאולי זו אחת הסיבות שהשמאל לא מקבל אותי. אבל יאיר לפיד, אחרי כל החוותות ואחרי כל הירידות, ואחרי כל המאמרים בעיתון הארץ שלא הפסיקו להתפרסם נגדו, מה לעשות, אבל הוא צוק סלע יציב, הבן אדם היחידי שמייצג באמת את המרכז. המרכז, למרות כל ההשמצות, הוא המקום החשוב ביותר בפוליטיקה הישראלית, כי זה מקום שבו יש בו איזושהי מחשבה חופשית, לא שופר של אף אחד, לא מחור לאף אחד, אומר בדיוק את מה שהוא חושב, יש דברים שנכונים וצודקים. למה אתה קורא לו מרכז ולא שמאל? אני אגיד לך למה. כי א', כי השמאל לא סובל אותו. עכשיו, אני אספר לך משהו? אספר. משהו? יאללה. אמר לי מישהו, לא חשוב מי, no. על המאמרים, אתה יודע מה? בוא נספר. תפר, יאיר לא, לא. בסדר, הוא לא ייחס. הוא באווירה טובה פה. אמר לי יאיר לפיד, לפני 3 שנים זה היה, כל יום מאמר אחד או שניים נגד יאיר לפיד בעיתון הארץ. למה? כי הוא ייצג את ישראל בעולם, למה? כי הוא יצא נגד שוברים שתיקה, למה? כי הוא הצטלם עם החבר'ה של המידרי ומילואים נקים בחזית, ומאמרים בלי סוף נגדו. אז אומר לי, בן דרור, אל תספר לאף אחד. אני משלם להם על כל מאמר. ואז אגב, הוא היה בנסיקה, הוא הגיע למצב, אם אתם זוכרים, 2016-2017, שהוא עבר אפילו את הליכוד בסקרים. נכון. אבל הלכי רוח, הלכי רוח. בסקרים הליכוד לא מנפסים. ככל שיש יותר מאמרים נגדך בעיתון הארץ, כך מצבך יותר טוב. טוב, אתה דיברנו על השמאל, בואו נראה מה קורה בימין. יש בחור, אפילו בחור טוב, היה ראש מועצת 9, היה קונסול שמונה על ידי בנימין נתניהו, דני דיין בניו יורק. עכשיו הוא מצטרף למפלגה של גדעון סער, מפלגה שפוסלת את אותו בנימין נתניהו. בואו נראה מה בעבר אמר דני דיין עם שי, העורך החדש שלנו ומצוין, יועיל בטובו לשים את הסרטון. יש עם זה בעיה. טוב, חבל שיש עם זה בעיה. תגידו לי אם תוכלו לשים את זה. באופן עקרוני, דני דיין אומר פה בעצם שאסור לפגוע בראש ממשלה מכהן מטעם הימין, צריך ללכת איתו ולא ללכת להרפתקאות אחרות. ואני שואל אותך, מה, זה פשוט הכיסא? מה גורם לאנשים ככה להתבלבל ולהפוך את תורם? וללכת, בנימין נתניהו מינה אותו כקונסול, יצרנו להיפגש איתו כשטסתי עם נתניהו לניו יורק, כן? באמת, יצא איתו בסדר גמור. ואז הוא מצטרף למפלגה שמחרימה אותו? היום שמעתי ראיון ארוך עם דני דיין, נדמה לי אצל מגל וכספית, ושם הוא אומר שהוא כבר לא מחויב לו לנתניהו, משום שהוא חושב שהוא לא ממשכן את המצפון שלו בידיים של מי שנתן לו פעם איזשהו תפקיד שהוא מילה באמונה. אבל עד כדי כך שהוא מחרים אותו? אני לא חושבת ש... אני לא יודעת אם הוא מחרים אותו גדעון היום. גדעון סער מחרים את נתניהו. אני הייתי לוקחת את זה מאוד מאוד בערבון מוגבל. הם כולם ישבו עם כולם לאחר הבחירות. אני לא רואה מצב שבו המערכת הפוליטית מתפרקת מכל סוג של אחריות ואומרת שוב רק לא ביבי, אפילו במחיר... לא, ריקלי, זה לא יקרה. לפיד לא נכנס בבחירות האחרונות. לא, זה לא יקרה כי זה יגבי אותנו. שנייה, מילה, שנייה שהצופים יבינו, זה יביא אותנו לבחירות חמישיות, וזה מיליארדים, וזה עיכוב של המשק אחרי שנה של סגרים. לא יקרה. יש בעיה עם האמירות מהסוג הזה של דני דיין, לא בגלל שאני בעדו או נגדו, איש מאוד נחמד, אירח אותי אצלו בדירה בניו יורק, עשה לי קבלת פנים מאוד יפה לספר שהוצאתי באנגלית. הכל טוב יפה. אבל יש בעיה עם הדברים האלה. יש בעיה כי אנחנו מגיעים לרמות של ציניות שהציבור כל כך מואס בפוליטיקה ובפוליטיקאים בגלל... אפשר גם את הכיפה?
כן, כן, תמשיך. בגלל הדברים האלה. אז זאת אומרת... אנחנו פותחת קרב. זאת אומרת, כאילו, ממש. מצד אחד, זאת אומרת, כאילו, סליחה, אין פוליטיקאי שאתה לא תמצא לו את הדברים האלה. מצד אחד. הרי מה? בנימין נתניהו לא אמר שצריך להעיף ראש ממשלה ברגע שיש כתב אישום? אמר. מישהו לוקח את זה ברצינות? הנה, אתם יודעים מה? יש לנו... בוא נראה את דני דן. מישהו לוקח את זה ברצינות? לא. חבל שלא לוקחים ברצינות. בוא נראה את הוויתור של דני דן. בכל אופן, אנשי ההפקה המדהימים שלנו הצליחו לסדר את זה תחת גשם. הם עשו זום בגשם. מוכר לכם? תחת גשם כבד. ואנחנו משלמים את המחיר. בבקשה, שי. הייתי חלק מהקבוצה שהפילה את יצחק שמיר, וקיבלנו את מפלגת העבודה, את אוסלו ואת הטרור. ב-99 שוב המחנה שלנו הפיל ראש ממשלה לאומי, את בנימין נתניהו, וקיבלנו את השמאל ואת הוויתורים של ברק. אני לא רוצה שנעשה את אותה טעות שוב. לא נפתלי, ציפי ממש לא עדיפה על ביבי. זה חוסר שיקול הדעת שממנו אני חושש. אני הולך לקלפי קודם כל כדי להבטיח שבנימין נתניהו ייבחר כראש ממשלת ישראל. ליכוד ביתנו חזק ימשיך את תנופת הבנייה ביהודה ושומרון. לכן עבורי הבחירה ברורה, צריך להצביע מחל. סמדה, תגובתך. תראה, בן דרור אמר ציניות, אני אומרת שזו פוליטיקה כבר שהיא מתחברת לרק לא ביבי, פוליטיקה של שנאה. אני לא יכולה לסבול את זה. זה מתחבר לי לבלפור. אולי הציעו לו באמת כיסא, הוא אומר, יאללה, אני אקח, וזהו. זה מתחבר לי לפסילה הפרסונלית, היא לא במקומה, הביאה אותנו למשבר פוליטי ארוך מדי. עכשיו, מה ההיפוך? נתניהו כבר יותר מחצי שנה מנהל קמפיין אהבה. הוא שר עם עדן בן זקן, הוא עושה באמת דברים מדהימים, הוא הולך לערבים ומדבר אליהם בצורה יפהפייה, ומאשימים אותו בהסתה. אתה מבין? יאללה, בוא נעבור הלאה, כי יש לנו מלא ציוצים. ציוץ הבא של יאיר לפיד, נדמה לי. שי, בבקשה, תן בראש. כן, סמדר, בבקשה. יאיר לפיד אמר לרינה מצליח, בוא נגיד שזה רגע עיניו שיף, יאיר לפיד אמר לרינה מצליח שהוא הוביל את המהלך להקמת ממשלה בקולות המשותפת. זה מצחיק, כי במרס 2020 הוא אמר לאותה מצליח, מי שהוביל את זה זה בני גנץ, וזאת זכותו. למזלו, אז היא לא שאלה למה הוא לא התערב, והערב היא לא שאלה לאיזה לפיד להאמין. אז מי שמייצג פה את לפיד לצורך העניין בפאנל הזה, איש המרכז, זה בן דרור ימיני, לאיזה לפיד להאמין? זהו, אותה שאלה אפשר לשאול, זהו בדיוק הבעיה. בדיוק את אותה שאלה אפשר לשאול על כל פוליטיקאי. אין פוליטיקאי שאתה לא תמצא אצלו סתירות איומות ונוראות בין מה שהוא אמר לפני 3 שנים, 2 שנים, והמרחקים אגב מצטמצמים. זאת אומרת, יכול להיות שבשבוע שעבר פוליטיקאי מסוים אמר משהו הפוך, היום הוא יגיד כבר משהו הפוך. יאיר לפיד לא משקר קצת יותר מכולם? לא. חד משמעית לא. חברים, לא. הוא טועה יותר מכולם. הפשלה הגדולה שלו זה חיסונים, אבל חד משמעית. אני גדלתי איתו, הוא בחור נחמד, אבל תשמע, הוא לא... הוא מתקשה. לא משנה, הוא מתקשה. אבל מכיוון שאני לא פוליטיקאי ולא הנציג שלו, אז אני יכול להרשות לעצמי לא להגיב. אוקיי, בואו נעבור לתל אביב. שים בבקשה את הציוץ על תל אביב. כזכור, ראש עיריית תל אביב הודיע שהוא יעשה דין לעצמו, ועוד 10 ימים הוא יפתח את ה... הנה, בואי נראה סמדר. יואב קיש, בזמן שמדינת ישראל מתמודדת עם עלייה בתחלואה ונלחמת על חייהם של חולים קשים, רון חולדאי ממשיך עם האנרכיה והפופוליזם. קודם חיסונים למורים ועכשיו פתיחת עולם התרבות על דעת עצמו. הניסיונות הפתטיים של חולדאי לקושש קולות על גבם של תושבי תל אביב עלולים לסכן חיי אדם. כן, יואב קיש. כן, אני רוצה להתחיל פה בעניין הזה. אני אשאל אותך ככה, את גרה בתל אביב? לא. אני גרה בפתח תקווה. אז אני רוצה לשאול, בן דרור, אתה גר בתל אביב. אני גר בתל אביב, אז אני אשאל אותך שאלה, תסלחי לי, סמדר, בסדר? יש לנו תל אביב לצורך העניין. תראה, חולדאי, התת אלוף, שבא וניהל את תל אביב, ועשה פה מעשים, אי אפשר להתכחש לזה, בסקרים הוא מתחת לאחוז החסימה. והוא ממשיך לעשות דברים, איך אני אגיד את זה? יהיו כאלה שיגידו, בניגוד לכללים, שלא לומר אפילו כמעט בניגוד לחוק. מה אתה אומר על זה? א', ההצהרה שלו, זאת אומרת, הרעיון עצמו, לגיטימי לחלוטין, הוא בתנאי אחד, שזה יהיה בתיאום עם הממשלה, עם משרד הבריאות, עם רשויות המוסמכות. אי אפשר שכל ראש עיר ינהל פה ממלכה, מה לעשות, אבל אנחנו לא ארצות הברית של אמריקה. אני זוכר מה עשו לרב קניאבסקי. אנחנו לא עם 51 מדינות וגם לא עם 12 מדינות. אנחנו מדינה שבה תל אביב, חולון, בת ים וכו', זה גוש אחד. ירושלים ותל אביב זה גוש אחד, אי אפשר שכל אחד יעשה דין לעצמו. חד משמעית. הרעיון עצמו, נכון, מצוין, מעולה, צריך אבל לתת... אבל הממשלה החליטה שלא, לא אז לא. אני לא, עכשיו אנחנו לא, זה כאילו, מה הוא עושה בעצם? הוא מעמיד את עצמו בדיוק במקום שבו נמצאים החרדים. אנחנו עושים דין לעצמנו. עכשיו יש לנו קניאבסקי חדש, קוראים לו חולדאי. הרב קניאבסקי, כן. לא מקובל. אבל תסביר לי את הפער, אני רוצה ללכת איתך לעומק. למה חולדאי
שפה בתל אביב אנשים מערכים אותו מאוד וכולי וכולי, הוא מגיע למישור הארצי, כלום. אתה יכול להסביר, אתה יכול להסביר לי פוליטית, פוליטית, מה ההבדל בינו לבין אופר שלח, או בין אופר שלח לבין ניצן הורוביץ? לא, מה ההבדל ביניהם, האידיאולוגי? לא יודע. גם אני לא יודע. זו התשובה, זו התשובה. תראה, אני יכולה מאוד להבין למה המועמדות של רון חולדאי בכלל לא סוחפת. לא מתרוממת. הוא לא נמצא במרכז השיח כל כך הרבה שנים. הפעם היחידה שהוא התראיין, הוא נתן איזשהו רעיון מתלהם במהלך השנה שעברה בערוץ השני. הציבור לא מכיר אותו. היום ראיתי כתבה בידיעות אחרונות שבה כתבו לא ראש העיר חולדאי, אלא הטייס חולדאי. סליחה, מוזר. ובעניין הזה של החיסונים פשוט הופך את תל אביב לשכונה. את חושבת שבחיפה או בטבריה... הופך את העיר לשכונה. מישהו יודע מי זה רון חולדאי? את חושבת שמכירים אותו? לא, א' הוא מוכר. כן, מוכר? א' הוא מוכר. השאלה היא, האם יש לו, אין לו מה למכור. הבעיה שהוא לא הצליח לבדל את עצמו. מה הייחוד שלו לעומת כל האחרים שנמצאים לידו? מה הייחוד שלו, ריבונו של העולם? את הדבר הזה הוא לא הצליח למכור. כשאתה לא מצליח למכור את הדבר הזה, אז אין לך מה למכור. אתה מעריך שיהיו חיבורים בשמאל בסוף? אני מעריך... כי בני גנץ אומר שהוא מודאג, הוא זימן פגישה, אנשים לא באו. אני מעריך שכן, אני לא חושב שיאיר לפיד רוצה לקלוט את כחול לבן, את בני גנץ, הוא לא רוצה לקלוט אותם. הוא לא רוצה. היה לו, לא, לא, היה לו מספיק איתם. היה לו מספיק איתם. לגמרי. האם יכול להיות חיבור בין יאיר לפיד לבין חולדאי? התשובה היא כן. כן, עדיין? כן, אני עדיין. אני חושבת שהמועמד האטרקטיבי זה זליחה, שהוא קצת ככה מתקרב ל3%. כן, הוא איש מעניין עם עמדות שמאל, סוציאליסטיות. אני חושבת שאולי הוא יצליח למצוא איזשהו חיבור. אגב, ממתי הוא שמאל? ממתי הוא שמאל? הוא איש ימין. אני קראתי את הרעיונות הרבים שהיו איתו בשבועות. הוא היה איש ימין. אני קראתי את הרעיונות איתו. הוא היה אחד האנשים הקרובים ביותר מנתניהו בזמנו. נכון, וגם לאביגדור ליברמן. אז קצת משהו פה מוזר. כשזליחה אומר, אני רוצה לפרק את מונופול הגז או משהו כזה. ולקחת את זה בחזרה למדינה. אני מדבר... מה זה אם לא להלאים, מה זה אם לא סוציאליזם? זאת אומרת, כאילו זה כבר שמאל קומוניסטי. בדיוק. זה דבר אחד. דבר ויש לו הרבה רעיונות כאלה. דבר שני, כשאני מדבר על מדיני, עדיין, אני יודע ששכחנו את זה, וחבל ששכחנו, יש גם את העניין המדיני. יש גם את העניין, מה העמדה שלו לגבי סיפוח, לגבי שתי מדינות, לגבי תוכנית אובמה, לגבי תוכנית ג'נבה, משהו. שמעת אותו משהו? כשאתה לא עובר, כשאתה לא עובר את אחוז החסימה, זה קצת יומרני לדבר על זה. בקשר תגיד לי, הבנת עולם הרבה אנשים מתחפשים לאנשי ימין וכאילו לוקחים קולות מהשמאל. בינתיים זה קורה להפך. כי מה שקורה כרגע, חלק גדול מקולות המרכז, גדעון שר שמאל, מקבל הרבה קולות מהשמאל. נכון, לא, זאת אומרת, כאילו, לא, הוא הולך לימין והוא מקבל הקולות של השמאל. זאת אומרת, כאילו, יש פה... תסביר לי את זה. יש, אין לי הסבר. יש תופעה מאוד מעניינת, מאוד מרתקת. למה אנשים שחושבים במרכז, למשל, למשל, הם נגד קנייה לחרדים, כאשר ברור לחלוטין שאם תהיה קואליציה שמורכבת שגדעון סער יעמוד בראשה, מה שהיה הוא שיהיה. אז למה אתם הולכים אליו? אני לא מצליח להבין את זה. יש לכם טעות קטנה באיך שאתם מבינים את הסיטואציה. כי היא לא באה מהפוליטיקאים למטה, אלא היא באה מהציבור. הציבור השמאלי אין לו מנהיג כבר הרבה מאוד שנים. הציבור אכפת מכל חוק הגיוס הזה? הציבור של המרכז-שמאל בחר בגנץ כאיזושהי ברירת מחדל. מה שעמית סגל קורא טוסטר, הם היו מצביעים גם לטוסטר. אני לא יודעת אם הם היו מצביעים לטוסטר או לשואב... בטו ימיני, האם אתה מצביע לטוסטרים? וזה המקום... שני דברים. א', אני שייך למחלקת מצביע טוסטרים, מה שנכון אגב. ונכון, אין מנהיג. זאת אומרת, כאילו יש פה בעיה, אין מנהיג. אולי תצביע לביבי, יש מנהיג. היחידי, לא. חולדאי אמר שיש רק שני מנהיגים. שתי סיבות. אחד מהם לא עבר את אחוז החסימה, השני זה נתניהו. אם הכנסת אותי לעניין, אז אני אגיד לך למה אני לא אצביע לנתניהו. א', בגלל הפיגוע הזוחל של הקנייה לחרדים, זה דבר אחד. דבר שני, אני נגד מדינה דו-לאומית. הימין מוביל אותנו למדינה דו-לאומית. הוא הקפיא מצב, אני לא חושב, אגב, עכשיו, מיד תשאל אותי, מיד תשאל, אז זה נכון. זה נכון. כי נתניהו הוא הסמן השמאלי של הימין הישראלי. הוא השמאל הקיצוני של הימין הישראלי. נכון שהוא עצר, נכון שהוא יותר טוב מאחרים בהקשרים האלה, אבל עדיין אני בעד. המצב של ישראל בעשר שנים האלה האחרונות. אני בעד, השתפר, חד משמעי, אבל אני כותב את זה. חבר'ה, בן דור ימיני הולך להצביע לנתניהו. לא, אני לא הולך להצביע. הוא בסוף היד שלו תירד. היא תשחק בקנטי, היא לא תדע מה לעשות. היד שלי תירד, אבל אני לא אצביע לנתניהו, גם בגלל העניין של החרדים, וגם בגלל העניין של אני רוצה מדינה יהודית ודמוקרטית, אני חושש מאוד ממדינה דו-לאומית. תראה איזה קטע, שתי גדים, א', נגד החרדים שאולי הכי מייצגים אולי את היהדות. לא. הרבה יגידו לך את זה. לא, לא. אחד מש... את היהדות המסורתית? לא, אני, אגב, אני בעד החרדים. אז מצד אחד היה מה... וכשנתניהו, תרשה לי לומר לך. מדינה יהודית. וכשנתניהו היה שר אוצר, בזכותו,
בזכות המדיניות שלו, מספר החרדים, אחוז החרדים בשוק העבודה הלך ועלה, בזכותו המדינה שילמה הרבה פחות קצבאות, בזכותו... לא, יפה, זה היה... ואחר כך הוא שינה את עמדתו כראש ממשלה, הוא התחיל במדיניות של כניעה טוטלית, על זה אני מצר. יכול להיות שאם... בן דור, יהיה מנהיג אחד שלא ייכנע לחרדים? אני מקווה... תמורת תמיכה? היה! בן דור, תהיה הגון. היה, קוראים לו נתניהו. ויאיר לפיד ייכנע? אני חושב שהוא לא ייכנע. אני חושב שהוא לא ייכנע. אשרי המאמין, בן דור בסוף הוא איש מאמין מאוד, אתם לא יודעים עד כמה. בואו נראה מה נועם פתחי המצוין כתב. בבקשה, סמדר, אם שי ישים לנו, אני אשמח שתקריא. בבקשה. נועם פתחי, רון חולדאי מנהל מטה בחירות בזמן ובמשאבים שאמורים לשרת עיר. כרמל שמה מנהל את המטה של שר מלא מלא. הזמן, הלשכות, הטלפונים והפגישות בטח לא נופלות על שעות העבודה, אה? אם זה היה לטובת ביבי, זה היה הפרת אמונים, פותח אצל המנדלבליטים, הפלגים והגליקמנים מזמן. טוב, יש לכם משהו להגיד את זה? כן, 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 יש לי מה להגיד. מי לא? מי לא? ראש הממשלה לא מתנהל פוליטי דרך לשכת ראש הממשלה. שרים, שרים, שרים. אז אני לא מסכימה. לא, רגע. ראשי ערים של הליכוד לא מתנהגים בדיוק באותה צורה, מתנהגים בדיוק באותה צורה. אז למה יש פה מדיניות של פריפה? אני לא רוצה פריפה. אבל הם לא רצים לראשות הממשלה. רגע, סליחה. בואו נקבע כללים. בואו נקבע כללים שעושים את ההפרדה הזאת. אין היום כללים, כולם מתנהגים בדיוק אותו דבר. בסדר? לא, לא בסדר. עובדתית זה המצב. אומרים שנתניהו משתמש בכל הפוליטים, ופה אנחנו רואים את זה מהמקפצה. מה שהיה עם החיסונים זה היה ביזיון. זה להביא את מורי ההסתדרות, שהם קולות פוטנציאליים, עוד מימי העבודה, מחוברים לחולדאי, מכוער. ובסוף, והקטע הכי מדהים, בן דור, כולם סבבה. תפסיקו כבר לקחת את הערכיות, הם, ולשוות אותם כאילו רק הם ערכיים. בואו נראו את הציוץ הבא. קדימה. סמדר, תתכונני, תכיני את מיתרי הכל. כי זה מה? זה פעם ציוץ מורכב מאוד. בבקשה. אבי בנייהו. אבי בנייהו, יש לי איתו חשבונות. שבוע ובוקר טוב. מעניין אותי לצורך כלשהו האם מפלגת הישראלים של חולדאי פרסה שלטי חוצות אימתניים כמו בתל אביב, גם במעלה אדומים, חצור הגלילית, באר שבע, ודי ערה, שדרות, טבריה, אקו, רחובות ופתח תקווה. אם אתם גרים שם או עוברים באזור, יכולים לעדכן? אשמח. טוב, חבר'ה, התשובה היא לא. בואו נמשיך הלאה, כי מצינו את חולדאי לדעתי. בואו נעבור לציוץ הבא שקשור לכל... אבל ציוץ חשוב, ציוץ חשוב. אני אגיד לך למה. כי באמת, השמאל לא מחובר לציבור. ראיתי את זה מצוין כשהייתי במחנה הדמוקרטי. הם חושבים שאימו אותם בתל אביב, אז כל המדינה איתם. זה דבר מדהים. ראיתי את זה מצוין כשהייתי במחנה הדמוקרטי. הם לא מחוברים לציבור, הם לא מחוברים לערבים. בואו נראה ציוץ על נתניהו והמגזר הערבי, וזה ימנע אותי לקיים פה דיון, כי זה תופעה מרתקת. בבקשה. בשקט בשקט. בשקט בשקט, המהלך הפוליטי החשוב ביותר במורשת נתניהו קרה בשבועות האחרונים, והוא הפיכת הציבור הערבי בישראל ללגיטימי ולשותף בעיני המפלגה שמייצגת את רוב מצביעי הימין בארץ. גם אם הסיבות הן הכי עקומות שיש, זהו מהלך מבורך. מפה כבר לא נחזור אחורה לימי הערבים נעים בחמויות. עכשיו אני אגיב. כמעט, אבל כמעט, מילה במילה, מאמר מערכת שלי מיום חמישי האחרון בעיתון ידיעות. מהלך מבורך. איך אומרים אצלנו ביהדות? מתוך שלא לשמה, בא לשמה. אתה רואה את הצביעות. גם אם הוא... לא, שנייה. תן לי שאת חשבה. עכשיו, הנה. עכשיו, אתם כל הזמן ידיעות, ידיעות. אה, לא, זה בדיוק מה שכתבתי בידיעות. במאמר מערכת. בדור, תשים לב, אתה עורך שתי, אני לא מדבר מילה נגד ידיעות. כל הכבוד, כל הכבוד. אוקיי, אתה שם לב, אני לא עושה כאלה קטעים. אני רוצה לשאול אותך לעניין. תראה, אומרים שביבי פופוליסט, וביבי שונא ערבים, ומתוך שלא לשמה וזה יקום. אבל תראה את ערוצי התקשורת שלנו, תראו קטע. אתה יודע שביום שישי האחרון זה היה פעם ראשונה שהיה נציג ערבי בפאנלים של ערוץ 11, 12 ו-13? נכון. בזכות מי היה נציג ערבי שם? בזכות נתניהו. אם הם כאלה תמיד היו בסדר עם הערבים, למה אתם מזמינים נציגים של הערבים רק כשנתניהו הולך לדבר איתם? נכון. פתאום אתם מכירים אותם, עכשיו אני רוצה לענות גם. למה אתה שואל אותי? אני בעד, אגב, זה מאמר השלישי שלי, זה מאמר השלישי, שימון, זה המאמר השלישי שלי בעד נתניהו בהקשר הזה. עכשיו אני רוצה לענות לכם למה. תראו, צופים יקרים, יש ברית, יש דיל בין חלק מהערבים, בין אחמד טיבי, שהוא משרת של השמאל, ואיימן עודה, שהוא משרת של השמאל, לבין התקשורת הישראלית, והדיל אומר ככה, הם יקבלו במה פתוחה כמה שהם רוצים, והם כל הזמן ידברו על הבעיות הפלסטיניות של הפלסטינים, הם כמעט לא ידברו מילה על הערבים פה, מה שבאמת מעיק ומציק להם, תראו מה קרה בעשרות שנים האחרונות, ובתמורה, כל בחירות, הקול של הערבים הולך אוטומטית לשמאל.
בא נתניהו ואמר, רפרים, אתם לא מייצגים באמת את הציבור שלכם. יש ציבור גדול שבאמת משנה את עמדתו היום בציבור הערבי שבא ואומר, ולימין עם זה אין בעיה ולא הייתה בעיה אף פעם. אנחנו רוצים איכות חיים, זה מה שהם אומרים. מי שרוצה לחיות פה טוב ורוצה איכות חיים ואני אגיד לך למה זה קרה, ואני אגיד לך למה זה קרה. זה קרה על רגע, אני עושה זום אאוט. כי נתניהו גאון. לא, אני עושה, א' הוא גאון, אין ספק, אבל זה קרה גם בגלל דבר, מהלך אזורי הרבה הרבה יותר משמעותי. נוצר קרע אמיתי. אמיתי, בין הנהגת הציבור הערבי לבין הציבור הערבי. הנהגת הציבור הערבי נגד, באופן טוטלי, הסכמי השלום, הסכמי אברהם, עם ארבע מדינות ערביות. הציבור הערבי, ואני פוגש אותו, ואני רואה אותו, ואני מדבר איתו, והייתי איתו בדובאי, ודיברנו על זה, שהייתי שם רק עם ערבים. הציבור הזה מאוד בעד השלום הזה. השבר הזה שנוצר, הוא שבר אמיתי. השבר הזה שנוצר מבטא גם דברים שקורים כאן בארץ. נמאס להם קצת מהאנטי של ההנהגה שלהם. לא לכולם, בואו לא נסחף. ברור, אבל ברגע שיהיו בין מנדט אחד לשלושה מנדטים שיעברו מהרשימות האלה, עכשיו הם לא יעברו לשמאל, כי נמאס להם מהשמאל החמוץ, כי איך השמאל הגיב להסכם השלום? השמאל תקע להם סכין עם זה של גנץ, השמאל, השמאל לא קיבל בברכה את ההסכמים האלה, בדיוק כמו ההנהגה הערבית. ג'מאל זחאלקה נמצא איתנו על הקו, חבר הכנסת, בוא תראה מה הוא אמר עוד לפני שנתניהו הלך לערבים, בואו נראה מה חלק מהערבים חושבים על שמאל וימין. אוי, זה ציטוט קשה. מקווה שמראים את כל הסרטון, כי זה פשוט סרטון נפלא, שבוע על הכיסאות. זה ציטוט קשה. מזמין אתכם לצו... לא, ציטוט לגיטימי מהכנסת. כן. בבקשה, אם אפשר לראות את זה, אני אשמח. זה אומר דלסת. מפלגת העבודה הם האבא והאימא של הגזענות. אתם המצאתם את הגזענות. בושה וחרפה מהנדסי הגזענות, מהנדסי האפליה, ההפקעה, האפליה. תתביישו לכם! תתביישו לכם! תתביישו לכם! זה שמאל זה? בושה וחרפה! בושה וחרפה! בושה וחרפה! בושה וחרפה! אני מכיר מה זה גזענות. יש כאן דרך לגזענות, יש התנשאות. יש גם את ההתנשאות של בני, של האשכנזים, העשירים, המדושנים. אחר כך עומד על האדמה שלקחת ממני, שגנבת ממני ומשתין עליי ממעלה בשם האוניברסליות, בשם הערכים האוניברסליים. טוב, לצערי הרב, לא רואים פה את הביניי, אולי המשפט הכי חמור בסרטון. מעבר לזה שסתיו שפיר לא אמר לו שלום בזמנו, והוא עושה שוואה בין מזרחים לאשכנזים, מי שאומר לו שלום בכלל, והימנים צוחקים לו והשמאלנים לא, הוא אומר דבר מדהים. הוא אומר, השמאל בנה את היישובים שלו לכפרים שלנו. הימין שהקים התנחלויות, הקים אותם לידם. איך אתם באים אלינו בטענות? בן דור, זו עמדה שקיימת בציבור הערבי, שמשום הוא הושתקע והוסתרה על ידי תקשורת, אני אעשה לך... שמנסה להראות רק דבר אחד מאוד רדוד. עכשיו אני אספר סיפור שהוא, מעכשיו, עכשיו, לקראת הבחירות הנוכחיות. יש מפלגה ערבית חדשה, קוראים לה מען, מוחמד דראוש, אישיות די ידועה לפחות במגזר הערבי. עכשיו, מוחמד דראוש היה חלק מהתארגנות של החודשים האחרונים בין אנשים כמו אברומבורג ואמרם מצנה ואחרים לבין קבוצה של ערבים מישראל להקים מפלגה יהודית ערבית. מה עשה הפלג הערבי בתוך הקבוצה הזאת? אמרתי, מדהים, תודה רבה. עכשיו, אני מעריך, עכשיו, זה הפואנטה, עכשיו אני מגיע רק לפואנטה. אני מעריך שהחלק היהודי היה יותר מדי שמאלני בשבילם. למה? כי המפלגה הערבית החדשה, במצע שלה רשום, אנחנו מכירים בישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. וואלה. ולבורג זה השמאלני מדי, בן דור ימיני, נתת פה את הפן של החיים, תודה רבה לך, ערב טוב, אנחנו יוצאים לדקה פרנסה. אל תלכו לשום מקום, זה רק הולך והופך להיות יותר מעניין, אם לא יורד פה הרבה גשם. ורונן יביא איזה קפה. פרסומות. להיות בטוח, בסדר, אני מדבר. חזרתם אלינו, ערב טוב למזרחן דוקטור נתן רז. אהלן, ערב טוב. טוב, בוא נתחיל ברשות הפלסטינית, בחירות אחרי 15 שנה מאז 2006. תן לנו בריף, למה יש בחירות פתאום? מאוד פשוט. א', זה בפעם העשירית ב-15 שנים האחרונות שיוצא צו נשיאותי. זה לא קרה. נשיאותי. כן, okay. צו נשיאותי. אבו מאזן מוציא את הצו הזה אחת לשנה וחצי, שנתיים, כאשר מדברים איתו על דמוקרטיה, אז הוא נזכר בצו, והוא מוציא אותו. כך שזה הפעם העשירית. זה כמו שהייתי קטן, היה לי צו, הייתי מוציא אותו לטיול אותו. חיובי, ומחזיר חיובי. ומחזיר חיובי. אותו, אין כלום. צריך להבין איזשהו משהו. אבו מאזן נזכר שהעולם שכח ממנו.
מבין שבארצות הברית השתנה מנגנון, ולכן הוא גם רוצה לקרוץ לביידן. לביידן, הנה אנחנו דמוקרטים. דמוקרטים, ולכן יוצא הצו, כאשר הצו הזה כבר יצא מספר פעמים ונכשל. יהיו באמת בחירות? לדעתי לא, וגם אם יהיו, בסופו של דבר, זה יהיה פתיחתה של פאודה. למה פאודה? מהסיבה מאוד פשוטה. כרגע מתמודדים על החלפתו העתידית של אבו מאזן קרוב לשבעה בכירים, וזה לא כמו בציבוריות הישראליות. הם מחזיקים צבא משלהם. ולכן הסיכוי יש כנראה... יש מצב למלחמת הזרים? יש מצב למלחמה, כי ב-2007 זה מה שקרה. כאשר אשף נמנע מלתת לחמאס להניע להיות ראש הממשלה, החמאס זרקו את המנגנון של הפתח מהגגות בעזה. בוא נדבר רגע על ערבי ישראל. שמחה. קורה משהו בתוך ערבי ישראל, תהליך שאנחנו בגלל התקשורת שלנו, שהיא מכוונת רק לדבר אחד, הפלסטינים, אנחנו לא רואים מה קורה שם באמת? יש מצב? יש מצב, יש בציבוריות הערבית ישראלית כבר המון המון שנים, זרמים מתחת לפני השטח של חיבור למדינה הישראלית, חיבור לישראליות, והכל שהמנהיגים הערבים שמיוצגים בכנסת על ידי חנין זועבי וזחאלק וכל החבר'ה הטובים, הם מושכים תמיד אותנו, את האוזן שלנו, למקומות הלא נכונים. בסוף בציבור הישראלי ערבי הוא רוצה לחיות, הוא רוצה לטייל, הוא רוצה לשאוף לישראליות טובה יותר, ושם אנחנו צריכים להשקיע את המאמץ, ואני שמח שמדברים על זה בתקופה האחרונה. כלומר, זה לא חרטה עכשיו של נתניהו, יש באמת לזה קול רציני שבאמת משתוקק לאיזה סוג של מפגש עם הישראלים? אני חושב שהקול הזה הוא רלוונטי לכל הציבור הישראלי. אני שם בצד את המהלכים הפוליטיים. האם הגיע הזמן לחבר את הציבור הישראלי הערבי למדינת ישראל באמת ובתמים, מבלי לשאת ולתת כל פעם בסוגיה הפלסטינית? כן, הגיע הזמן. עכשיו אני נחזור חזרה הלאה. אתה אמרת, התחלת להגיד שיש ארבעה הבדלים בין עזה ליהודה ושומרון. כן, כל הזמן קושרים בין איוש, בין הדף אל גרבייה לבין עזה. כן, וב-48 כבר היה ניתוק מוחלט, כאשר בממשלת עזה הוקמה על ידי חאג' אמין אל-חוסייני, ממשלת כל פלסטין, נתמכה על ידי המצרים, ובאיוש, אני מזכיר לכולם, המלך עבדאללה הראשון, אללה ירחמו, שנרצח על ידי פלסטינים, אגב, נרצח על ידי הפלסטינים, הוא כבר נתן להם תעודות זהות והפך אותם לירדנים, והקים להם את ממשלת יריחו. ולכן כבר שם נהיה ניתוק פוליטי. מתי זה קורה ממשלת יריחו? 48. ב-48 כבר יש ניתוק. כאשר הניתוק השני הוא השתלטות האחים המוסלמים, שהם חמאס, האחים המוסלמים, על עזה, בזמן שבאיוש זה אשף, זה תנועה סוציאלית חילונית לגמרי. שני הבדלים, ההבדל השלישי. ההבדל השלישי, המשפחות השלטות באזור חברון, ג'נין, שכם, הן מתאורכות ל-500 ו-600 ו-700 שנה, לחוסיינים ונששיבים, בזמן שהחבר'ה באזור עזה הם בלדאווים שהגיעו לפני 150 שנה ו-200 שנה. וההבדל הרביעי בעיקר זה הבדל תודעתי. עזה וחמאס, כאשר איוש ופתח לא באמת יכולים להתחבר אחרי ה-200 נרצחים שהיו שם ב-2007, הם לא יכולים, זה הסיבה גם למה 15 שנה זה לא מצליח. דוקטור נתן רז, הרסת את הייתה מההתחלה, אבל השכלת אותנו, תודה רבה לך. תודה רבה. אנחנו יוצא לפרסומות, ותכף נדבר על פסיכולוגיה עם פסיכולוגית. זה יהיה נושא מאוד רציני. דקה ותחזרו. חזרתם אלינו, ועכשיו אנחנו נבחן... סמדר, חזרנו לשידור. כן. אני לא אלחץ לכם לרגל. חזרתם אלינו, ועכשיו אנחנו נדבר על גבולות השיח. ומי יותר מתאימה לדבר על זה מאשר דוקטור לירז מרגלית? שהבאתם אותי פה, בקור, בגשם, אני מעיל. ותראי איך את מבסוטה. צוחקת. כל הכבוד שהגעת. אתה יודע למה אני מבסוטה, שאני אגיד לכם מה דיבר... לא, פחות. לא, אבל כן, דיברנו על הזכיחות שלך קודם. אבל אתה מבין עכשיו יש לי משהו עליך, אז כדאי לך להתנהג יפה ולתת לי לדבר. איך זה קשור זכיחות לזה? לא הבנתי. לא, אני אומרת, רק כאילו אם הצופים לא יודעים, בבית לא יודעים על מה דיברנו קודם, אני רק כזה, הערת הזרה. אוקיי, נעצור פה. נעצור פה. אוקיי, תגידי לי, העניין הזה שרשת פשוט אומרת לנשיא ארצות הברית, סטופ, זהו. חסמו לו את החשבון באופן זמני, אימו לחסום לו את החשבון. טוויטר חסמו לדעתי לא באופן זמני, פייסבוק באופן זמני. לא, הם עכשיו אמרו שבאופן זמני, ואת מנכ״ל טוויטר אמר כמה היה לו קשה הצעד הזה, אבל אני חושב, אני מאוד יוצאת נגד הצעד הזה. ואני חושבת... הפתעת אותי. למה הפתעתי אותך? כן, מהשמאל, הייתי בטוח שתסכימי, תמציא איזו נוסחה כללית, שבה הוא אומרת שמי שכך וכך, וככה תסתמו לכולם את הפה. באמת.
אתה יודע שאתה בן אדם בעל אישיות סמכותנית, ואני אגיד לך למה. אני חייבת להגיד את זה, כי אתה תמיד רואה את הכל בשחור ולבן. אתה, אתם ואנחנו. מה זה אתם ואנחנו? מה זה אישיות סמכותנית? רגע, מה זה? אישיות סמכותנית זה אנשים שמאוד קשה להם עם עמימות. הם צריכים להפריד את העולם לטוב ורע, שחור ולבן, מי שאיתנו ומי שנגדנו. זה אגב אותם אנשים שבאמת אוהבים אנשים כמו ביבי וטראמפ, אבל בואו נדבר על הנושא שלשמו התכנסנו. רגע, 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 רגע. את לא תשקרי פה תילים ואחרי זה נמשל התכנסנו. מה רע בלהיות להסיר את העמימות? אין טוב ורע. אני לא אומרת שיש טוב ורע. את אמרת. תראה, אני אגיד לך מה. אנחנו נמצאים בתקופה של פוסט אמת. היום כבר אין יכולת לבוא ולהגיד מה נכון ומה לא נכון. כל אחד יש לו את נקודת המבט שלו. יש אנשים שמאוד קשה להם לחיות עם זה. בגלל זה, כל המעריצים של טראמפ, מבחינה פסיכולוגית, הוא פישט להם את העולם. הוא אמר, זה טוב וזה רע. אלה גבולות השיח. הוא בעצם בא ואמר לאנשים... אולי כי התפיסה השמאלית יצרה כאוס. הוא אמר לאנשים... ולכן אנשים הסמוכותנים שאת אומרת, בפנים, השמאל רוצה כאוס, השמאל לא רוצה אמת, רגע. השמאל רוצה שהכל יהיה אפור, וכשאומרים, הוא תמיד אומר יש עוד צבעים, על כל דבר לא מורכב. אני אספר לך סיפור קטן, סליחה. תספר. למרות שכועסה לי שאני... אני רואה עכשיו סדרה לקיסרי רומא, רואים סדרה על קליגולה. הקיסר הכי מטורלל שהיה, הכי אכזרי שהיה, את רואה בסוף את דברי הסיכום של החבר'ה המלומדים, אבל בשנים האחרונות מתחילים יותר להבין אותו, להבין את הרקע שלו וזה. הלו, אתם... הוא היה רע. הוא היה רע, הוא היה פסיכופת. זה צורך. הוא עבר על גילוי הראיות, הוא היה משוגע. תמיד אפשר לספר סיפורים. תראה, זה צורך, זה אני אגיד לך מה, זה מאוד ילדותי. אני אגיד לך למה זה גם ילדותי. כי אצל ילדים יש תמיד סיפור מעשייה שיש לו התחלה, אמצע וסוף, איש רע הוא רע, ויש איש טוב הוא טוב, זה לא עובד ככה. העולם שלנו מורכב. יש אמת? אתה יכול להיות בן אדם מאוד טוב, ויכול להיות לך גם שדדים רעים. יש אמת בעולם הזה? אני לא מאמינה שיש אמת בעולם הזה. מדהים, מדהים. את יודעת ממה זה מתחיל בסוף? מאלוקים. בסוף מי ששולל את אלוקים, מי שולל את האמונה הכי בסיסית? אני לא שוללת את אלוקים. בעיניי מי ששולל את האמונה, הוא לא חושב שיש אמת והוא לא חושב שיש מוסר. אני לא חושב שאדם שהוא אתאיסט יכול לדבר על מוסר או על אמת. אין כזה דבר, והנה, כל פעם שאני פוגש אנשים שמאל ואני אומר, תגידו, יש אמת? צריך להבין, יש מלא נקודות מבט. אני אשאל משהו, יש פה משקפיים על השולחן עכשיו? כן, כן. אז יש אמת. תראה, זה נורא קל ללכת למקומות שאתה הולך. וכמו שאני אגיד לך, השמש זורחת בלילה, כן או לא, ברור שתגיד לי לא. אבל אם אני אבוא ואשאל אותך שאלה קצת... שימון, תן לי לשאול אותך שאלה קצת יותר מורכבת שמדברת על מוסר, אוקיי? יש לך רכב אוטונומי. כן. הוא צריך לדרוס שתי זקנות או ילד קטן. מה, והוא חייב להתנגש במישהו. במי אתה תבחר שהוא יתנגש? אתה חייב להגדיר לו כללים. אני לא חייב. האם יש טוב ורע? לא, אתה רוצה יותר סיטואציה שאני צריך להחליט. מי קבע שאני מחליט אז במי רכב אוטונומי? אבל אנחנו חייבים להחליט, כי עוד מעט רוב הרכבים פה יהיו אוטונומיים, אבל זה אני מדברת איתך. זה אחת הטעות של מלחמת העולם השנייה, שאנשים ששיתפו פעולה לא הבינו שיש דברים שהם לא בסמכותם, שזה לא השאלה שלהם. אז בסמכות מי זה? בסמכות אלוהים להחליט? לא, בסמכות התפיסה שלך קודם כל. מה את עושה? את לוקחת לי גורם חיצוני, אני שואל על בן אדם עצמך. לפני שאתה מחליט על אחרים מי ימותו ומי יחיו, האם אתה בחיים שלך מבין שיש אמת? ויש שקר. לא עכשיו את מי המכונית תדרוס. מה את עושה? את הולכת למגרש הקל שלך. אתם פתחתם פה. למה זה המגרש הקל? אבל זה החיים. החיים הם מלאים בעמימות. אני יכולה להיות בן אדם טוב למישהו מסוים ורע למישהו אחר. אבל מרוב עמימות... אין מרוב עמימות. אין טוב ורע. מרוב עמימות הרגתם את האמת. מרוב עמימות אין הבדל בין רע לטוב. הלו. את יודעת מי דיבר ככה? מי דיבר ככה? מפלצות. מפלצות. אבל הנה אנחנו מחזירים לדימויים של אלוהים קטנים. זה דבר מדהים. אבל אנחנו מחזירים אותנו לדימויים של ילדים קטנים. כן. אבל רגע, תן לי, בסוף כשאתה מנתח את מה שהוא חשב, אז הוא לא רואה את עצמו ככה. שנייה רגע, אני רוצה להשחיל משפט. הוא לא רואה את עצמו ככה, הוא רואה את האידיאולוגיה שלו. תקשיב, היטלר צריך להירכב בקבר שלו, שלא יהיה שום ספק, אני רק אומרת... את הולכת על המצוק, את לא מבינה את הולכת על המצוק. למה? כי אני שואל אותך אם יש טוב ורב, אני שואל אותך על איתר, את עונה לי ואז את עונה לי אבל. שנייה, אבל אני אומרת לך שמבחינתו הוא היה בסדר. את יכולה לעזור לי, את באה מהשמאל. כן. אני באה מהשמאל, זה באמת לא רלוונטי. שנייה אחת, אתם מדברים פה על שני דברים שונים. כשאנחנו מדברים על אמת פיזית, אז כן, המשקפיים כרגע נמצאים על השולחן. אבל כשאנחנו מדברים על עולם הדעות, יש כל מיני דעות. העניין והבעיה... האם בתוך הדעות יש אמת? תחזיק את עצמך, תחזיק את עצמך שנייה אחת. לא, בשביל יש דעות אם אין אמת בכלל. תחזיק את עצמך, כי אני נותן לדוגמה ברורה. בבקשה. תחזיק את עצמך שניונת. כשאנחנו מדברים בעולם של דעות, אנחנו לא יכולים לקחת את העובדות שאמורות להפוך לעובדות היסטוריות
היסטוריות ולחלק אותם לפייק. למשל, זה קרה בשבוע שעבר, כאשר מעבירים את ראש הממשלה לחדר מאובטח, והשמאל אומר, לא, זה לא קרה. ראש הממשלה לא הובטח, הוא לא היה בסכנה, האירוע זה לא קרה. ככה אנחנו לא נצליח למצוא, נכון? ככה אנחנו לא נצליח להיאבק ברצח הפוליטי הבא. אנחנו לא נצליח למצוא אותו, אם אנחנו לא נצליח להיאבק בו. צריך לרצוח אותה, אני מסכים איתך. אני, אנחנו לא... כשאני אומרת אין אמת, אני מתארת סיטואציה, אני מתארת את המצב. היום השיח מתקיים ברשתות החברתיות, וברשתות החברתיות לכל אחד יש דעה. ואתה יודע איך נקבעת האמת? בוא אני אגיד לך, עשינו מחקר. אתה יודע איך נקבעת האמת? לפי טוויט שיש לו יותר לייקים, יותר ריטוויטים ויותר תגובות, זאת אמת, וזאת גם האמת שלך. אז אל תבוא ותמציא לי שיש אמת. לירז, אנחנו צריכים לסיים. יש לא אמת, דיברנו, אבל... יש טוב ויש רע, תעזבי את זה, זה היה הרבה יותר מעניין. אנחנו נזמין אותך, אני רוצה לדבר איתך על טוב ורע, כי זה דבר נפלא, אנחנו נכניס גנוסטיקה, ונכניס אמונה ופילוסופיה, והמצב הזה שלמה יש דעות אם אין אמת בסוף, אז בשביל מה אנחנו מתווכחים? על מה כל הוויכוח פה בכלל? אז זה בדיוק העניין, זאת הבעיה שלנו היום, אנחנו חיים בתקופה... אז למה בתקופה... השמאל מתווכח? למה את מתווכחת אם אין אמת? מה זאת אומרת? השמאל מתווכח עם מישהו, עם מי הוא מתווכח? עם מי שחושב שיש אמת. לא, את אומרת בתיאת אנשים שחושבים שאין אמת, אז למה הם מתווכחים? אפשר? בזה נסיים. רגע. לא, פרסומות. אנחנו נמשיך, אני מצטער, אנחנו נמשיך עם זה, אני מבטיח, חברים. זה מרתק גם אותנו. לירז פה ממש עמומה ונפעמת. דקה, אנחנו חייבים ללכת לחנן עמיור, אנחנו נעשה עוד אייטם על זה, יותר רחב. תודה רבה, לירז מרגלית. תודה. תודה רבה. עזרתם עלינו, כולנו פה רגועים, ערב טוב חנן עמיור. ערב טוב, ערב טוב סמדה. בוא נדבר על שלדון אדלסון, זיכרונו לברכה? כן, שלדון אדלסון. יהודי גדול, אבל דווקא מעניין להתייחס למה שטענו הביקורתיים כלפיו. אמרו, בסדר, שם פה הרבה כסף, אבל הרס את השוק. והכניס פה מניעים זרים. אז אני רוצה להתמודד עם זה דווקא. א', עם הטענה שהוא פעל ממניעים זרים, וב', עם הטענה שהוא הרס את השוק. קודם כל, לגבי הטענה לגבי המניעים הזרים. מי הבעלים של הוושינגטון פוסט, אתם יודעים? אני אגיד לכם מי. ג'ף בזוס. הבעלים של אמזון. הוא קנה את העיתון. נכון. מאיזה טעם הוא קנה את העיתון? בדיוק מה הטעם של שלדון אדלסון? רק ההפך. למה אנחנו לא שומעים טענה כזאת נגד ג'ף בזוס? שהוא בעצם נכנס עם, שלא במטרה להרוויח כסף. כי שם זה ברור מאליו, לא, אין שום בעיה. לא, כי הוא זה. ליברלי, והוא שמרני. כן. מה שמראה לנו עד כמה צבועה הטענה הזו. עכשיו, לגבי הטענה שהוא הרס את השוק, קודם כל אני רוצה, אנחנו, אנשים שעוסקים בתקשורת, אנחנו יודעים שהשוק פגוע בכלל בלי קשר אליו. פשוט בגלל הכניסה של האינטרנט, זה שוק, זו תעשייה הפסדית. אבל נגיד... גם עכשיו נזרום עם הטענה ונגיד שהוא באמת הרס את השוק. מי שישמע איזה שוק הוא הרס, מה היה פה לפניו, בואו נזכר מה גרם לשלדון אדלסון בכלל להיכנס. זה היה מבנה רקוב וכוחני, זה היה מונופול אלים של נוני מוזס, שהשפיט פה אנשי ציבור וניהל פה מדיניות של מקלות וגזרים ורשימות שחורות שעליהם אסור לכתוב משהו חיובי ורשימות לבנות שעליהם אסור לכתוב משהו שלילי. והכל פה היה חולה. בדיוק. ואנחנו היינו הקורבנות של זה. שישראל היום באה לפתור. עיתונות שמאל, תקשורת שמאל, שמדברת בקול אחיד כמו רוסיה. עכשיו, בדיוק, היה לו כוח עצום לנוני מוזס בשעתו. כשהוא נכנס לעניינים, האימפריה שלו הייתה שווה למעלה משני מיליארד שקל, והוא חלש פה גם, היה לו ערוצי שידור, בעלות על ערוצי שידור, הוא היה מאוד מאוד חזק, ואנחנו, הציבור נפגע מזה. עכשיו, מה אני כן, מה בכל זאת אני חושב שחשוב שאנחנו נשים לב? אנחנו מתמודדים היום עם טענה, עם מצב די דומה למצב שאיתו שלדון אדלסון התמודד אז, כשהוא החליט להיכנס. אנחנו מול מונופולים רבי עוצמה, פייסבוק וטוויטר, ואמזון וגוגל, שמשביטים לנו רשתות חברתיות, ושגם הם נראים לנו כמו שנוני מודס נראה אז, בלתי ניתנים לשבירה. והנה אנחנו רואים מה שאנחנו יכולים ללמוד, אני אומר את זה ממש לזכרו, הוא נתן השראה. שאפשר להתמודד גם עם מונופולים שנראים לנו עד כדי כך עוצמתיים שאי אפשר לעשות נגדם כלום. אתה יודע מה חסר לי מה שאתה אומרת? נו. שמע, הם ניסו כל הזמן להדגיש, מי שהיה נגדו, דיברו על ההימורים. עכשיו, אני לא יודע אם אתם יודעים,
אבל בטוח שהצופים שלנו לא יודעים, כמה אנשים שקשורים למערכת הביטחון של מדינת ישראל, וכל מיני גנרלים, סתם אני אתן לכם דוגמה בקטנה, הבן של אמנון שחק, בסדר? יש רשימה מאוד גדולה ומאוד ארוכה. אתם לא יודעים כמה אנשים במדינת ישראל מתעסקים באימורים. נכון. אלי עזור, ראשון מעריב, 103 FM. לא ראיתי בחיים כתבה לאלי עזור, אלי עזור שמתעסק באימורים כך וכך. ראינו רק... לא ראית על כל השמנה והסלטה שמתעסקים באימורים. כן, נועם לניר. נועם לניר. אני לא ראה, יש עוד מלא שמות. רק עיתונות חיובית. רק הביזוי הזה של מי שלא משלנו, אז אנחנו נעשה ממנו... גמבלר, אימורים. אגב, זה האימורים... מתעלם מכל הפילנטרופיה שלו. אני לא פגשתי אותו מעולם. אבל הוא שינה פה דברים מדהימים. האימורים... הוא תרם להרבה דברים. האימורים היו חלק קטן מאוד מההכנסות של, של החברת החזקות שלו, כן? ועוד דבר אני רוצה להגיד. באמת אנשים לא יודעים, בגלל שהדבר הזה הוא סטאר. הוא הרי היה גביר בקנה מידה של רוטשילד. ממש, נכון, של נכון. מונטיפיורי. תרם בתי כן, חולים. הוא תרם פה. כל העיתונים האלה שמתגוללים עכשיו עליו. תגלית ומחלקות בבתי חולים ובאוניברסיטאות. אנחנו בתוך השבעה עכשיו. אנשים, כל העיתונאים האלה שהתגוללו עליו, מה הם יודעים אם מישהו מבני המשפחה שלהם לא קיבל איזה בית חולים, איזה חדר מיון? זה לא מעניין אותם, חנן. זה לא מעניין אותם. זה מה שהופך את העניין. אבל אותנו זה כן מעניין. נכון, ולכן אנחנו יושבים פה להזכיר מי היה שלדון אדלסון, ממש מגדולי הדור. שתרם גם לטראמפ, צריך להגיד, ועזר גם זה בצורה עקיפה ליחסים המדהימים שהיו בין ארצות הברית לישראל. ועוד איך. ועוד יום אחד יסופר כל הדברים שקיבלנו מארצות הברית, וקיבלנו דברים אדירים. חנן אמיר, הוא יכול לחיות מחירת הספר? איך מתקדמת? מצוין, אבל צריך להמשיך לקנות. ספר מעולה. חנן, תמשיכו לקנות. ספר מעולה. לקנות גם אני, כי יוצאים, אני קיבלתי. יוצאים להדפסה שנייה. יוצאים להדפסה, חבר'ה. מזל טוב. אין נייר, אין נייר, באמזון אז בכוננות. יוצאים להדפסה שנייה של חנן אמיר. סמדר שמואלי, תודה רבה לך. תודה. חנן עמיור, תותח, תודה רבה לך.